אישה אחת מגולת, ורצה, והיא לא שומעת. אז הוא צריך לקחת את האקדח, ולומר לו, אם את לא רצה שם, אני יורה בך. כן? אז הוא מפחד, ורצה, וכך רוצינו. כשרוצינו את כל האנשים, האזרחים, משם, היה שקט. אף אחד לא צעק, אף אחד לא בכה, היה לנו כבר טוב. אז אנחנו מול הפרדס, עשינו שרשרת, מרחק של מכל אחד ואחד עד השני, אולי 20 או 30 מטר, שחרנו לארץ, ואותו יום האלפי הגבוה, ואותו הראש כפוף כאן. אז הוא היה הולך בין הכדורים, ונותן לנו פקודות. הוא ואיתו היה קצין אחד רוסי שהתגייר, שמו היה ויבסקי. והוא היה בצבא של הצאר הרוסי, ואחרי המהפכה הוא ברח מרוסיה. והוא היה גר צדק, הוא היה פקיד בחברת החשמל. הוא היה אחד המדריכים שלנו. הוא היה מומחה. היה טוב מאוד, היה. אז הם שתיהם הלכו, והם נתנו לנו פקודות לאיזה כיוון לראות, כי לנו לא היה הרבה כדורים, אנחנו צריכים לחצור. כל כדור הלך עם מטרה. וכך היינו שם עד הלילה, וכששמענו שממשלת המנדט מזמינה צבא ממצרים כדי להפסיק את הפוגרום הזה, אז שמענו שכבר גדוד אחד של חיילים עם הקרבינות שלהם, עם כל המשק, עם כובעי פלדה, לא כמונו, הם מתקדמים, אנחנו מהר מהר הלכנו הצידה, כי הדבר הראשון שהם היו עושים, הם לוקחים מאיתנו את הנשק ומשאים אותנו לבית הסוהר. אז אנחנו הצלחנו להסתלק ברגע האחרון. הסיפור הזה הוא חשוב, מכיוון שלא כותבים אותו בשום ספר היסטוריה, מפני שזה לא יפה בשביל ההגנה. וזה חשוב מפני ש30 בחורים שעדיין לא היה להם שם, זה עוד לא היה עצל עוד לא היה. 30 ביתרים עם נשק הציבו שתי שכונות של יהודים שבתל אביב היה יכול להיות כמו חברון, כמו צפת. כמו בכל עיר בעולם, בגלות, של פוגרום של יהודים שהורגים אותם והם לא יודעים איך להתגונן. את זה בעיר העברית הראשונה שהייתה לו כל כך הרבה גאווה, תל אביב, העיר העברית הראשונה. זה קרה בשנת דף רשפט. עכשיו אני רוצה לספר לך. שכונות שפירא ושכונות עובד. השכונות עוד קיימות, שכונות עליות עד היום. שכונות עובד, עין ובית דל, כן. בין המפקדים של אותו בית הספר חי עכשיו אדם אחד ששמו משה רוזנברג, הוא בתל אביב. הוא אדם יותר זקן ממני, כי הוא היה מדריך שלי כבר. אבל הוא עוד עכשיו נראה גם כן כמו חייל. הוא מהקנטוניסטים. שמעת על הקנטוניסטים שבני ניקולאי הראשון היו חוטפים ילדים יהודים ושולחים אותם לחנך אותם בצבא הרוסי. זה דבר שצריך לדעת. אז הוא היה אתה מהם? אז לא, הוא היה מהבנים של אותם הקמתם, זה היה לפני כמה דורות. הוא חייל בדמו, משה רוזנברג, והוא איתנו בחיים, אתה יכול לשמור מראות את הסיפור שאני מספר לך. כן. מה היה המחשבות שלך במשך הפעולה הזאת? לקלוע למטרה, לתפוס איזה מי שיורה משם לקלוע בו. אחר כך התפרסם ששם באמת נהגו כמה ערבים. אנחנו ירינו למטרה, אנחנו היינו מומנים יותר מהם. ואחר כך
זה היה פעולת הצלה של תל אביב. אחרי זה, הקבוצה הזאת הייתה הגרעין הראשון, תראו מה זה גרעין, כמו שאומרים, הגרעין הראשון שממנו נוסד הארגון הצבאי הלאומי בהתחלה. אבל לא נכנס עכשיו להיסטוריה של הארגון.